יאיר לפיד פרסם אתמול סרטון בו הוא טוען באנגלית שתנועת אמנסטי אינטרנשיונל עומדת לצד הטרור. And now Amnesty International want you to stand in solidarity with killers. לפיד טוען שאנחנו מסתירים מידע מהציבור, אבל זה דווקא הוא ששכח כמה עובדות. הוא מספר לעולם על טרוריסטים מתועבים, אבל הוא לא מספר שבין האסירים הפלסטינים יש כ-300 אסירים ילדים. הוא לא מספר שלפחות 500 אסירים יושבים עכשיו במעצר מנהלי בלי שהם או עורכי הדין שלהם בכלל יודעים במה הם מואשמים. הוא לא מספר שרוב מוחלט של האסירים הפלסטינים הם לא חיילים, אבל ישראל שופטת אותם בבתי משפט צבאיים. זה לא נעים להודות, אבל ישראל מפרה את זכויותיהם של האסירים הפלסטינים. מונעת מהם ביקורי משפחות ועורכי דין, מעבירה אותם לבתי כלא בתוך ישראל בניגוד לחוק הבינלאומי. לפיד לא באמת מסוגל להתמודד עם עובדות. לכן הוא מעדיף לצבור כוח דרך יצירת מכנה משותף של שנאה לאחר, בין אם זה לפלסטינים, לשמאלנים או לפעילי זכויות אדם. הוא למד מביבי איך להציג ביקורת על מדיניות הממשלה כביקורת על מדינת ישראל עצמה. ואז, אם הביקורת נאמרת על ידינו, ישראלים או יהודים, אז אנחנו בוגדים. אם הביקורת מגיעה מלא יהודים, אז הם אנטישמים. בשבועות האחרונים אלפי אנשים לקחו חלק באתגר מי המלח לאות סולידריות עם שובתי הרעב. אז אם גם אתם לא מוכנים להוריד את הראש, שתפו את הסרטון, שימו השטג, ועל הדרך תייגו את יאיר לפיד.